Sagan. מה קורה אנשים? כאן שלום המקל. סרטון הזה רק רציתי לתת לכם כמה הסברים קצרים על כל מיני דברים שהשתנו בערוץ. דבר ראשון, אם ראיתם גם את הסרטון שיש לנו אינטרו חדש, עכשיו אני אתחיל לעשות גם שיתופי פעולה עם יוטיוברים אחרים. יש סרטון של ערוץ שקוראים לו The Diamond Block It, שערוץ של חבר שלי שאני רוצה קצת לקדם אותו, אז עשיתי איתו סרטונים. סרטון אחד עשיתי איתו סרף בטים פורטרס. דבר שני, אנחנו הגענו כבר ל-22 רשומים, ותודה לכל אחד ואחד מכם. אני מאוד מקווה שנצליח להגיע ל-50. דבר שלישי, אם אתם רוצים שאני אגיד לכם איך עשיתי את האינטרו, תרשמו לי בתגובות. ואם אתם רוצים, וגם שיניתי תוכנת עריכה. לתוכנת עריכה המאולתרת הקודמת שלי, המובי מייקר, הייתה בעיה עם לקבל את האינטרו בעצם, ואני לא יכולתי להעלות לכם סרטון בלי אינטרו אם אמרתי שעכשיו יש לי אינטרו. זה כאילו, זה לא הגיוני שיעשו דבר כזה, זה מוזר. ודבר שלישי, החלפתי סקין במיינקראפט לסקין ממש מגניב ומוזר של איזה בחור עם TNT, בחור מחייך חיוך מוזר מגניב. ואם אתם רוצים שאני גם אשים לכם על טוב, שנייה, אני חוזר אליכם, יש לי בעיה, אני עוד מעט חוזר אליכם. טוב, אז חזרתי אליכם, מצטערה על זה, פשוט התקשרו אליי לטלפון. אז מה שאני רוצה להגיד לכם זה היה כל היום. נכון, שכחתי, התוכנת עריכה. יש ערוץ שנתן לי את המוטיבציה להחליף תוכנת עריכה מהמובי מייקר לווינדוס לייב מובי מייקר, שזה מה שאני עכשיו משתמש בו. קישור לערוץ שלו בתיאור. אז זה היה כל היום. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, ויאללה ביי.